דף קוף גימל. אומרת המשנה, אלמנה שאמרה אי אפשי לזוז מבית בעלי, לא רוצה לצאת מפה. אין היורשים יכולים לומר לה לכי לבית אביך, ואנו זנין אותך, אלא זנין אותה ונותנים לה מדור לפי כבודה. אמרה אי אפשי לזוז מבית אבא, רוצה לגור אצל אבא שלי, לא בבית בעלי. יכולים היורשים לומר לה, אם את אצלנו, יש לך מזונות. ואם אין את אצלנו, אין לך מזונות. והגמרא תבאר מה הנקודה כאן. אם הייתה טוענת מפני שהיא ילדה, והן ילדים, אז זה לא צנוע. זנין אותה והיא בבית אביה. תונו רבונו. בברייתא כתוב ככה, משתמשת במדור כדרך שמשתמשת בחיי בעלה. בעבדים ובשפחות כדרך שמשתמשת בחיי בעלה. בקרים וקצתות כדרך שמשתמשת בחיי בעלה. בכלי כסף ובכלי זהב כדרך שמשתמשת בחיי בעלה. שכך כתב לה. ואת תהי יתבת בביתי ומתזנה מנכסי כל ימי מגר ארמלותך בביתי. תוני רב יוסף, כשהוא אמר לה בביתי, בביתי ולא בביקתי. אם הוא לא ישיר בית, ישיר איזה ביקתה צרה שאין שם מקום, האלמנה לא יכולה לגור שם. כי זה הוא לא נתן לה. אומר רש"י, לא קיבל עליו להוציא את בניו ולהושיבה. זה לא כלול בהסכם. אומר רב נחמן, יתומים שמכרו מדור אלמנה, לא עשו ולא כלום, הם לא יכולים להוציא אותם משם. שאתה מראה, ומה ישנה מדי רב אסיה מרב יוחנן, דמה רב אסיה מרב יוחנן, יתומים שצריכים לזון את הבנות, ויש נכסים מועטים, והנכסים האלה הולכים למזון הבנות, שקדמו ומכרו בנכסים מועטים, מה שמכרו, מכרו. אז גם פה, הם מכרו את הבית של האלמנה. עונה גמרא, אתם לא משתעבד אל המחיים. אחה השיעבוד של הכתובה, משתעבד אל המחיים. הם לא יכולים למכור. אמר רבי ינקטינן, מדור האלמנה שנפל, אין היורשים חייבים לבנותו. למה? כי הוא אמר לה כל ימי, מי גרר מלותך בביתי. נפל הבית, גמרנו. תן לי נמי אחי, מדור האלמנה שנפל, אין היורשים חייבים לבנותו. ולא עוד. אלא אפילו היא אומרת, הניחוני ואבננו משלי, אין שומעים לה. הם יכולים לעכב בעדה. גמרנו, איבדה את הזכות. בואי הבית. אם הבית יש בו סדקים ועומד ליפול והיא הלכה ושיפצה אותו, שיפצה מהי? האם נגיד כל עוד שהיא יכולה לתחזק את הבית ולהחזיק אותו, נשאיר אותה? או שנגיד לא, זכות לתקן אין לך. ליפול הבית תצאי. טוב, אמרה אי אפשי, אם היא רוצה לגור בבית אבא, הם לא חייבים לשלוח לה כסף. ואתה אמרה, למה לא? וליטבו לה קיית ועסם, למה שלא ישלחו לה מזונות לשם? מסייע לי לרבונד, אמר רבונד, ברכת הבית ברובה, שכמה אנשים גרים ביחד, יש ברכה במקום. היינו, זה עולה יותר זול. אומרת אמרה, בסדר, וליטבו לה לפי ברכת הבית. אז שיתנו לה את החלק היחסי, שלא ייתנו לה מחיר מלא של מזונות, אבל לפחות כמה שיעלה להם כשהיא תהיה איתם. עונה הגמרא אוחנמי, באמת נותנים לה את זה. אומר רב הונא, לשון חכמים ברכה, לשון חכמים עושר, לשון חכמים מרפא. חכמים מעריכים בדבריהם בשביל ברכה, בשביל עושר ובשביל רפואה. ברכה עד המורון. היה אפשר לומר שכשזה ציבור, שחיים ביחד יותר זול. לא. חז"ל העדיפו להשתמש בביטוי ברכה, ברכת הבית. או שעוד אתנן המוכר פירות לחברו. משך ולא מדד, קנה את הפירות במשיכה. מדד ולא משך, לא קנה. אבל אם יש לו כמות גדולה של פירות, והוא רוצה לקנות אותם, ואם היה פיקח סוחר את מקומו, על ידי זה הוא קונה את כל הפירות. הנה, עצת חכמים שאפשר ללמוד ממנה עושר. מרפא דתנן,
לא ילעוס אדם חיטין ויניח לגבי מכתו בפסח, מפני שמחמיצות. אז הנה הם באו ללמד אותנו פה רפואה, איך לרפות את המכה. תנו רבונו, בשעת פטירתו של רבי אמר, לבניי אני צריך. נכנסו בניו אצלו, אמר להם, היזהרו בכבוד עמכם, נר יהיה דלוק במקומו, שולחן יהיה ערוך במקומו, מיטת מוצד במקומה, למרות שהוא נפטר. יוסף חופני, יוסף מחיפה, ושמעון אפרתי, זה שמעון מאפרת, הם שימשוני בחיי, והם ישמשוני במותי. והגמרא מתחילה לבאר. דבר ראשון, היזהרו בכבוד עמכם. שאתה אומר, מה הוא צריך לומר להם את זה? דאורייתא, דכתיב קבל את אביך ואת אמך. עונה הגמרא, אשת אב אבי. היא הייתה אשת אביהם, אבל לא הייתה אמה. שאתה אומר, אשת אב נאמר דאורייתא, דתן יקבל את אביך ואת אמך. את אביך, מה זה בא לרבות? העת בא לרבות, זו אשת אביך. ואת אמך, זו בעל אמך. וב יתירה ואת אמך, לרבות את אחיך הגדול. אז זה דאורייתא, עונה הגמרא, נמי למחיים. זאת אומרת, יש מצווה לכבד את אשת אב לכבוד האב. אבל אם האבא נפטר, אבל לאחר מיתה לא, לכן רבי ציווה את בניו להמשיך לכבד אותה. דבר שני, הוא אמר להם, נר יהיה דלוק במקומו, שולחן יהיה ערוך במקומו, מיטת מוצד במקומה. בשביל מה? מה הייתה אמת? אומרת הגמרא, כל בישים שהבאתי לביתי. כל ערב שבת, היינו בליל שבת, רבי היה מגיע לבית לעשות קידוש. בי שימשה, כיוון שבין השמשות של שבת הוא מאוד רלוונטי, אז רגול בפי הכל, רגיל, כולם רגילים לומר בין השמשות על כניסת שבת. ההוא בי שימשה, פעם אחת בערב שבת, אתו אישי בבתא, הגיעה איזה שכנה, קוקר יעבו והיא דפקה על הדלת. אמרה אמתי, שפחתו של רבי אמרה, שתיקו, דרבי יתים. או, כיוון דשמה, כיוון שרבי ראה שהדבר מתחיל להתפרסם שהוא מגיע כל ליל שבת אחר פטירתו לעשות קידוש. שוב לא עתה, יותר הוא לא הגיע. שלא להוציא לז על צדיקים הראשונים, שיגידו שהם לא היו כאלה צדיקים, הראיה שלא ניתנה להם רשות לבוא לקדש בבית. יוסף חופני, שמעון אפרתי, הם שימשוני בחיי והם ישמשוני במותי. אז בהתחלה הם חשבו שהוא מתכוון, סברו מנה, בעדי נלמה הוא לקרומה, שמטפלו בו במיטתו. כיוון דחזו דקל עם ארסאי ולארסאי, שהם נפטרו עוד לפניו, אמרי ישמע מנה להו אלמה הוא לקמה, שהם ישמשו אותו בעולם הבא. אז בשמה היה צריך לומר את זה. ואיידה אמר, אחי, דלו לא אמרו, מיל תאבו אילו, האמת היא שהם חוטאים, לא ראויים לחיות. רק בזכותו של רבי, הוא החזיק אותם בחיים, ולכן הם נפטרו. לכן, ועד העיד ננה מזכותו דה רבי יהודה הניה להו. אז לכן הוא בא ולימל אותם, לא, הם נפטרים כי הם עומדים לשמש אותי שמה. אחרי זה אמר להם, לחכמי ישראל אני צריך. נכנסו אצלו חכמי ישראל, אמר להם, אל תספידוני בעיירות, כשאתם מוליכים אותי בלוויה, אל תספידוני בעיירות בדרך. והושיבו ישיבה לאחר 30 יום. לא להתעסק בהספד יותר מדי, אלא אחרי 30 יום שיתחילו לעסוק בתורה. שמעון בני חכם, מה תבהר, מה הוא רוצה לומר בזה? גמליאל בני נשיא, חנינה בר חמה יושב בראש. חמישה דברים. אל תספידוני בעיירות. סבור מילה, משום תיכו לכמה, לא להטריח את הציבור. כיוון דחזי לכוסף דבקרחים, הם היו סובדים אותו בעיר, וכעתו כולי אלמה, אפילו בני הכפרים באו לעיר כדי להשתתף בהספד. אמרו שמע מנו משום יקראו דקאמר, הוא רצה שהספידו אותו בעיר כדי שיהיה המון עם, ואז יגדל כבוד התורה. הושיבו ישיבה לאחר 30 יום, למה? זה לא עדיף נע ממשה רבנו דכתיב, והיבקו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום. אז הגמרא אומרת, מה הוא עשו? כיוון שהוא לא רצה שיהיה ביטול תורה. קלטין יוימין ספדו ביממה ולילה. מכאן ואילך, ספדו ביממה וגרסו בלילה, למדו תורה בלילה. או להפך, ספדו בלילה ולמדו תורה ביום. עד שספדו אותו
תרייסה ירחי שעת 12 חודשי השנה. הוא יום הדש, קפתי לרבי. אותו יום שרבי נפטר, נפקה בת קולה ואמרה, כל דהווה באש קפתי לרבי. כל אחד שהיה בפטירתו של רבי, או שהתעסק בקבורתו, מזומנו לחיי העולם הבא. הוא כובס. כל יום היה תיקבל. כל יום היה נמצא לפני רבי. הוא יום בדיוק אותו יום לא עתה. כיוון זה שם האחי, הוא שמע כזה בת קול, מרוב צער, סליק להיגרה ונפל להרה ומת. יצתה בת קול ואמרה, אף הוא כובס מזומנו לחיי העולם הבא. שמעון בני חכם, מה היא קומה? מה הוא רצה לומר בזה? אוכי קומה, אף על פי ששמעון בני חכם, גם ליל בני נשיא. אמר לוי, צריך למה? מה הרבי התכוון פה? הרי תמיד הבן הגדול קודם. רבי גמליאל היה הבכור. אמר רב שמעון ברבי, בטח צריך. צריך אליך ולמת לאתך ולצליה שלך. המפרשים כאן מסבירים למה הוא הזכיר את הצליה שלו. הוא הזכיר לו, הרי למה אתה צולע? כי התחת דברים, דיברת שלא כהוגן כלפי שמיה. אז גם פה, אם אתה אומר שרבי אמר דברים שלא צריכים, זה לא כהוגן. מה היקה שלי? או קרוקו אמר, ואת הממלכה נתן ליהורם כי הוא הבכור. אז מפורש בפסוק כתוב שנותנים את הירושה לבכור. אז לכאורה לוי צודק. עונה הגמרא, הוא ממלא מקום אבותיו. רבן גמליאל אינו ממלא מקום אבותיו. לא היה חכם כמו אבי. אז ורבי מיתי מעבד אחי, למה באמת מינה אותו לנשיא? עונה הגמרא, נעיד אינו ממלא מקום אבותיו בחוכמה, בעירת חטא, ממלא מקום אבותיו. הדבר האחרון שהוא אמר להם, חנינה בר חמה יושב בראש, שיהיה ראש הישיבה. לא קיבל רב חנינה, רב חנינה לא רצה. שהיה רבי אפס גדול ממנו שתי שנים ומחצה, אז הוא חיבל את רבי אפס להיות ראש ישיבה. יתיב רבי אפס בראשה. ויתיב רב חנינה ברוי. רב חנינה לא יכול היה להתכופף אליו, אז הוא ישב מחוץ לבית מדרש. ועת לוי ויתיב גבי, ישב איתו בחוץ. נוח נפשי לרבי אפוס. אבאפוס נפטר. אחרי זה ויוסי ורב חנינה בראשי, הזמינו את רב חנינה, הכניסו אותו פנימה, שמו אותו ראש ישיבה. וכיוון שכך, לא הווה לי ללוי איני שלמי תו גבי. לא היה לו עם מי לשבת בחוץ. בגלל זה וכעוסה לבובה. וזה הסיפור שאנחנו מכירים. והיינו דאמרי לי לרב, גברי רבי איתלה, איקלה לנעדוי ומיתלה. יש איזה אדם גדול אחד, צולע, שהגיע למערובה, שהגיע מלנרדוה, מארץ ישראל, ודריש, כלי לשרי, הוא דורש שמותר לאישה ללכת עם כתר בשבת. מה הרעיון? יש לנו הלכה בהלכות שבת, שרחמים גזרו על אישה לא ללכת עם תכשיט בשבת. למה? שמה היא תשלוף את זה, להראות את זה לחברותיה. אבל אישה שלובשת כתר, מי לובשת כתר? אישה מאוד חשובה. בשבילה, זה לא מתאים לה להראות את התכשיטים לחברות. היא מדי מכובדת. היא יכולה ללכת עם כתר. אין שם חשש. כשבן שסיפרו ככה לרב, אז רב הבין, מי זה זה שבא? זה לוי. למה לוי בא? הרי הוא ישב עם רב חני לבחוץ. אמר שמה מינו. נח נפשי לרבי אפס, ויאתי רב חני לבראש. ולא אבי לי ללוי איליש למי תו גבי, לא היה ללוי מן השבט, ולכן כעוסה. ואתה אמרה, מאיפה רב ידע? ואם רב חנינה נוח נפשי, אולי רב חנינה ששב בחוץ נפטר, ורב אפוס הראש ישיבה כדי יוסי ויוסי, וממילא ולא היה ללוי איליש למי תו גבי, וכעוסה. עונה על זה הגמרא שתי תירוצים. בבית תימא, אם רב אפוס היה נשאר ראש ישיבה, אז לוי לרב אפוס מי קפה וקייפלי. אז למה הוא לא נכנס לבית מדרש? רק בגלל שהוא רצה לשבת עם רב חנינה בחוץ ולא להשאיר אותו לבד. מביתי כיוון דאמר רבי, חנינה בר חמה יושב בראש, לא סגי דלא מליך, לא ייתכן שהוא לא יישב בסוף בראש. דכתיבו בצדיקים, ותגזור עומר ויוקום לו. טוב,
עכשיו הגמרא שואלת, למה רבי מינה את רב חנינא בר חמא ואוהב רב חייא? למה הוא לא מינה את רב חייא? עונה הגמרא, נוח נפשי, רב חייא כבר נפטר. שתמרה ואמר רב חייא, אני ראיתי קברו של רבי והורדתי עליו דמעות. עונה הגמרא, היפוך, תגיד שרבי אמר את זה על רב חייא. ואמר רב חייא אותו היום שמת רבי בטלה קדושה. מה זה בטלה קדושה? אין קדושה ברמה כזאת כמוהו. ותוספות מביאים דעה בשם רבינו חיים כהן, שהוא הבין מה זה בטלה קדושה, שביחס לטיפול במיטתו של הצדיק אין קדושת כהונה. שם חיים כהן אמר, אם היה נפטר רבינו תם, אם הייתי בפטירה של רבינו תם, הייתי הולך לטפל בו למרות שאני כהן. עונה הגמרא, היפוך, רבי אמר את זה על רב חייא. ותניא, כשחלה רבי נכנס רב חייא אצלו ומצאו שהוא בוכה. אמר לו רבי, מפני מה אתה בוכה? ותניא, מת מתוך השחוק, סימן יפה לו. זה סימן שהוא הולך לעולם הבא, מתוך הבכי סימן רע לו. פניו למעלה, סימן יפה לו. פניו למטה, סימן רע לו. פניו כלפי העם, סימן יפה לו. כלפי הכותל, סימן רע לו. פניו ירוקים, סימן רע לו. פניו צהובים ואדומים, זה שמחה, סימן יפה לו. מת בערב שבת, סימן יפה לו. למה? אומר רש"י, שיכנס למנוחה מיד. במוצאי שבת, סימן רע לו. מת בערב יום הכיפורים, סימן רע לו, אומר רש"י. במוצאי יום הכיפורים, סימן יפה לו. למה? כי סימן שנמחלו עוונותיו. מת מחולי מעין, סימן יפה לו, בפני שורבן שצדיקים מתתן בחולי מעין. אז למה אתה בוכה? ענה לו רבי, ענו התורה ומצוות כבחינה. אז שוב פעם רואים שרב חייא היה בפטירתו של רבי. היבא איתי מהיפוך, גם פה תהפוך. היבא איתי מלעולם את כל מה שהבאנו קודם, לא תהיפוך. אז למה הוא לא מינה את רב חייא ראש ישיבה? רב חייא עסוק במצוות תאווה. אם הוא היה ראש ישיבה, ראש ישיבה צריך להיות עסוק בצורכי ציבור, לא יכול להיות עסוק במצוות. ורבי סבא לא הפגרי, אני לא אמנע אותו מהמצוות שהוא עסוק בהם. מה קרה? והיינו דרך אבו מין צור רב חנינא ורב חייא, כשאמרים מתווכחים. אמר לו רב חנינא לרב חייא, בעד ידידי מינצס אתה מתווכח איתי? ואם חס ושלום נשתכחה תורה מישראל, אני כזה מחול לפלפל, מהדן אלא מפלפולי. אמר לו רב חייא, זה אתה, אם היא תשתכח, אתה תחזיר. אני? עבדה דלא משתכחה תורה מישראל. אני עכשיו עושה שהיא לא תשתכח. מה אני עושה? דאיסינא קיצנא. אני מביא כותנה. ושדינא. אני זורע את זה באדמה. ומגדל לו נשבה. אחר כך מה שגודל, אני עושה מזה רשתות. וצייד נטביה. אני הולך לצוד צבעים, ומאכיל לה ביסר ליתמה. את הבשר אני מחלק ליתומים. ואריך נה מגילתה ממשחד אתוויה, מהאור של הצבי אני עושה מגילות. וסליק נה למטה דלית בה מקרה דרדקה. אני מחפש איזה עיר שאין שם מלמד תינוקות. וכתיב נה חמישה חומשי. אני כותב חמישה חומשי תורה, ואני מלמד אותם לחמישה ינוקה. ומתנינה שיטה סדרה לשיטה ינוקה. שישה סדרי משנה אני מלמד לשישה ילדים. אז לימדתי 11 תלמידים. וכל אחד ואחד אמרה ליתני סדרוך לחברוך. מה שלימדתי אותך תלמד את החבר שלך. החבר שלך ילמד אותך. וככה אני מרבה תורה בישראל. והיינו דאמר רבי, כמה גדולים מעשי חייא. אמר לו רב שמעון ברבי, אפילו ממך? אמר לו, כן. אמר לו רבי שמואל ברבי יוסי, אפילו מאבא, מרבי יוסי? אמר לו, חס ושלום, זה כבר לא אמרתי. לא תהיה כזאת בישראל, אני לא אגיד דבר כזה. אז עד כאן קראנו מה רבי אמר לבניו, מה הוא אמר לחכמי ישראל. עכשיו אמר להם, לבדי קטן אני צריך. נכנס רב שמעון אצלו, מסר לו סדרי חוכמה. אחרי זה אמר להם, לבדי גדול אני צריך. נכנס רבן גמליאל אצלו, מסר לו סדרי נשיאות. אמר לו, בני, נהוג נשיאותך ברמים. תהיה יושב בין הגדולים. זרוק מרה בתלמידים. אומר רש"י, שתהיה אמתך עליהם.
איני, והכתיב ותראה השם יחבא. ואמר מאזי יושפט מלך ישראל, כשהיה רואה תמיד חכם, היה עומד מכיסו, ומחבקו, ומנשקו, וקורא לו רבי, רבי, מורי, מורי. לא קשיא. בצנעה צריך לכבד כל אחד. בפרסיה צריך להטיל עליהם אימה להודיע נשיאותו. טוב, תמיה. רבי מוטל בציפורי. כשהוא היה חולה, הוא היה בציפורי. ומקום, מקום קברו, מוכן לו בבית שערים. טוב, כשאתה מראה, אתה אומר את זה, ותניה צדק, צדק תרדוף, עליך אחר רבי לבית שערים, משמע שהוא היה גר שם. עונה גמרא נכון. רבי בבית שערים, שם הוא היה גר. כיוון דחלש, הוא נהיה חולה. אמתיוהי לציפורי, העבירו אותו לציפורי, למה? דמידליה היא גבוהה. ובשים אוויר, יש לה אוויר טוב. הוא יועמד הנח נפשי דה רבי, אותו יום שרבי נפטר, גזרו רבונון תעניתה ובאי רחמה. וביקשו עליו רחמים שלא יאמרו. ואמרה, כל מן דה אמר נוח נפשי דה רבי, ושגיד דבר כזה, ידקר בחרב. ככה לא רצו, הלכו להילחם שהוא לא ימות. טוב, סליקה אמתי דה רבי לאיגרי. עלתה שפחתו של רבי לגג, אמרה, עליונים מבקשים את רבי, והתחתונים מבקשים את רבי. אי רצון שיקופו תחתונים את העליונים. אחרי זה, כיוון דחזאי כמוזים נדאי לבית הכיסא. רבי היה לו חולי מאיים, נכנס לבית הכיסא. וחלץ תפילין, ומה נחלו, וכל מצטער. ראתה כמה הוא סובל. אמרה, אי רצון שיקופו עליונים את התחתונים. ולא אבשת כרבונו מלמיבוי רחמה. הרבנים לא הפסיקו להתפלל. וידע שקולות שמתפללים הוא לא ימות. מה היא עשתה? שק לקוזה, לקחה איזה כלי, שדיה מאיגרי להרי, זרקה אותו מהגג לרצפה, נהיה רעש, השתיקו מרחמי, הפסיקו מהתפילה. באותו רגע ונוח נפשי דה רבי. אמרו לרבונו לבר כפרה, זיל עיין, לך תראה מה שלום הרב. עוזל, אשכרה דנוח נפשי, ראה שהוא נפטר. קראי ללבושה, והדרה לקראי לאחורי. סובב את הקר על הגב, לאחורה. כשהוא יצא, פתח ואמר, הרעלים ומצוקים אחזו בארון הקודש. ניצחו הרעלים. הרעלים אומר רש"י, מלאכים וצדיקים מצוקי ארץ. ניצחו הרעלים את המצוקים ונשבע ארון הקודש. אמרו לו, נח נפשי, מה הוא נפטר? אמר לו, אתון כאמריתו, אנו לא כאמין, אני לא אמרתי את זה. בשעה פטירתו של רבי זקף 10 אצבעותיו כלפי מעלה אמר, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך שיגעתי 10 אצבעותיי בתורה, ולא נהניתי אפילו באצבע קטנה, אומר רש"י, לפי תורך שיגעתי באצבע קטנה שלי, אפילו זה לא נהניתי. יהי רצון מפניך, שיהיה שלום ממנוחתי. תוספות מביאים כאן מדרש. עד שאדם יתפלל שיכנס תורה לתוך גופו, יתפלל שהוא ייכנסו מהדלים לתוך גופו. יצתה בת קול ואמרה, יבוא שלום, ינוחו על משכבותם. ואתה אמרה, למה על משכבותם? על משכבך מבעלה. מסייע לי לרב חייא בר גמדן, אמר רב חייא בר גמדן, אמר רבי יוסי בן שאול, בשעה שהצדיק נפטר מן העולם, אומרים על אחרי אשר תפנה הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, צדיק פלוני בא. אומר להם, יבואו צדיקים ויצאו לקראתו. ואומרים לו, יבוא שלום. ואחרי זה, הם חוזרים ואומרים, ינוחו, אז הם חוזרים ונחים, ינוחו על משכבותם. אומר רב לוזו, שעה שהצדיק נפטר מן העולם, שלוש כיתות של מלאכי השרת יוצאות לקראתו. אחת אומרת לו, בוא בשלום. ואחת אומרת לו, הולך נכוחו. ואחת אומרת לו, יבוא שלום, ינוחו על משכבותם. שעה שהרשע נאבד מן העולם, שלוש כיתות שמלאכי חבלה יצאות לקראתו. אחת אומרת, אין שלום. אמר השם לרשעים. ואחת אומרת לו, למעצבה תשכבון. ואחת אומרת לו, רדה והשכבה את הרעלים. עד כאן דף קוף ג'.